הרבה פעמים אומרים שכל הדתיים רוצים להפוך את כולם להיות דתיים. כמו שהבעל שם טוב, זכור לברכה, אמר, יהודי צריך לדאוג לשני דברים, לרוחניות של עצמו ולגשמיות של האדם האחר, של השני נוח, של השני כיף. כל מה שקשור לרוחניות של האדם האחר לא קשור אליי. גם אם אתם כיפה וגם אם אתם קעקועים, זה לא באמת משנה לי. לרוחניות של עצמי אני דואג. ותעודת הזהות שלי, אמרתי שם, החלום שלי זה ללכת למסיבור, לעלות על שולחנות. רציתי לפרוץ גבולות. ידעת לאיפה אתה נכנס? לא. אתה הולך לאח הגדול? לא, זה לא בית הגידול שלי. רחוק. רחוק מבית הגידול שלי. הייתי אומר, כן. וזה היה לי קצת קשה. ואז החבר'ה שלך באו לשם עם הליקופטרים, רחפנים, אני לא יודע מה הם באו. הם אמרו לך משפט, ינקי, אתה עושה גרויס הקידש השם. אני ראיתי אותך באורות באותו יום. נכון. קידוש השם מבחינתי זה להראות את היהדות היפה. היהדות המקרבת. יהודי, מאמין, הכי שיש. ולא לוותר על הישראליות שלי גם, אני חושב שזה הכי יפה. אתה זוכר את השישי הראשון שלנו? וואו, וואו, בטח. יש לי תמונה בראש שאני לא אשכח אותה בחיים, בחיים, בחיים. ישבת על הכיסאות, קראת... שיר השירים. ובכית. אתה יודע, הסתכלתי עליך מהצד. אני נחנקתי. אתה לא מבין כמה אני מודה להשם יום-יום שהכרתי אותך. אתה לא מבין. באמת חיזקת אותי בכל כך הרבה מקומות. אני זוכר שסיפרת לי פעם, שהיית חייל בצבא, הייתה תקופה שמאוד התחזקת. כן. ההתקרבות שלי קרתה בצורה מאוד מאוד נקייה כזאת, שאני רוצה לעשות עוד משהו. אני לא אשכח את זה בחיים, שהנחתי את התפילין, ואמרתי, עושה שלום עם רומיו, ואני דמעתי, כאילו... הרגשתי כאילו שאני עושה משהו שכל כך הרבה שנים רציתי לעשות ומנעתי מעצמי. ככה זה התחיל להתגלגל ובאמת היה לי תקופה של מעל חצי שנה שמאוד מאוד התחזקתי, אבל בן רגע הייתי הולך לבית כנסת כל יום והייתי שומר שבתות והייתי הולך עם ציצית וכיפה באופן קבוע וכשהייתי חוזר הביתה, לפני שהייתי נכנס לבניין, הייתי מוריד מעלה את הציצית, מוריד את הכיפה, שם אותה בתוך הקיטבק ונכנס הביתה והכל רגיל. היום אני יודע שזה משהו שהוא לא טוב, כי כמו שאתה נכנס מהר למשהו, אתה גם תברח ממנו נורא מהר, לקחתי על עצמי מלא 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 דברים. וחזרתי לאכול שטויות ואת כל הדברים האלה, וידעתי שבאיזשהו שלב אני אפגוש את זה עוד הפעם בחיים שלי, וככה בעצם מכלום למלא, לבחזרה לכלום, ועכשיו ברוך השם... ברוגע, לאט. ברוגע, בקצב שלי. אני יהודי, אני רוצה להניח תפילין, זה עושה לי טוב בלב, אני רוצה בשבילי לעשות את זה. גם אם זה בדבר הכי פשוט שאני יכול, שזה לעשות את הקידוש, לראות את המשפחה שלי יושבת ביחד. אני מחכה כל שבוע ליום שישי רק בשביל ההנחת תפילין בבוקר, לברך את הילדים שלי, ללכת לעשות את הקניות ולעשות קידוש עם המשפחה שלי. זה... הכי מרגש לשמוע את זה. בבוקר, כל יום בתפילה אני אומר, הרי אני מקבל לעצמי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. זו המצווה הכי חשובה בעיניי. כל אדם נברא בצלם. רצון שלנו זה שנחיה באהבה. איך הפסוק אומר? כמיים פנים אל הפנים, כן לב האדם לאדם. כמו שאני מסתכל אל תוך הבריכה, הפרצוף שלי משתקף. כשהלב של האדם השני מרגיש עליי משהו טוב, אני ארגיש את הלב שלו. נכון. זה כמו מראה. בעצם זה שאתה מעלה לבן אדם מולך חיוך על הפנים, אין אצלו שנאת חינם אליך. נכון. למה להעיר לאדם השני אם אפשר להחמיא? בא לי נשוך אותך באוזן. אבל זה בשר וחלב, בן. למה? מה? אני הבשרי, אתה חלבי, לא הבנתי. מה? צודק.